בגיל 13 אני בר מצווה. בגיל 14 זיירי. אבא שם זיירי, הוא סיידי. החומי. אני בגיל 14, בא לאבא שלי. אמר, מה הוא עושה עכשיו? יש לנו שני חודים, יש לו ילדים. סעיד וסלם. סעיד הוא ראשון. הוא יחיה ב... הוא יחיה באשפנה. יבא יגרי ליל הנחודים. אבי אמר לי, אבא, אני סבחתי. אני לא... בגיל 14 היה מורה. הלכתי, מרחד מנני, פלג'בן. את לא ערבת שלי. נשארתי חדש. אחר החדש הלכתי לאבא, ושבות. אין דנה, גלו, מה הוא גד בתגרי? יש לנו ילדים. למה אתה הולך? נשארתי לגרי. בגיל 14 היה מורה. אבל מה אתה גיל? בתת דת שלי, שש שנה ידעים, הייתה בגיל 3 שנים. ויש ילד בגילה. והארים שלה הולכים לעבד. משאירים את המשחק הוא, לפעמים יזו עדי הכניס, לפעמים בחוס, אבל יש מוקווה, והיא בלי ג'דר. אתם מבינים מה שאומר או לא? אבל פתוחה. הלכו שניהם, היא נטלת. נפלה לתוך המקווה. אין מקווה. הילדה הקטנה בת 3. נטלת. עד שהוא בעלה עדי לכניס, וג'ה יקול לי, שמע, חדתת. ויקול לי כוחה. הלכתי כמי בייתי. מאיפה לגמרי? תפחד, מה... ילדה בת 3 שנים. שבחת בסמנה שלה. נקצת, נקוס. הפך אותה. הוציא אותה מהמיקרו. המים יעשה מקום. כבר תשקוב ברץ. עד שהיא גמרה. יל, אני בגיל 14. איך אלוהים הזמין לי המסורת? מתה אין לך כלום. טבע, מתה. לקח אותה מהמקווה, הפך אותה, הוציאו המים מה... לקחת בת, אסוד. בת שחור. שחר. שחר. מלא צבע. עטפתי עליה. ובלי 3 שעות, 3 שעות וחצי. לחרד, אני פסח. עשה ככה טיפה, כאן. אמרתי, זה סיבה. שרתי את זה עד 2 שעות, פתחתי את זה, פתחת עיניים. בריאו, כאילו לא היה ולא נהיה. הציל ילדה, בת 3. כתוב, כל המציל נפש אחת בישראל, כאילו ישראל אמר. איך עליהם? מאיפה אני אראה?